בקרקעית הים כאן יש המון פסולת ישנה שהצטברה עם השנים ואנחנו צריכים להוציא אותה. הבעיה היא שעל גבי הפסולת הזו, על גבי האובייקטים האלה, הצטברו המון המון אלמוגים, ערכי טבע שונים שאנחנו צריכים להסיר בטרם הוצאת הפסולת הזו. זו משימה לא פשוטה ומאומצת. מדובר כאן על מאות מושבות של אלמוגים שאנחנו צריכים להעתיק אחד אחד בעדינות, כמו שבטח ראית. הדבר המורכב ביותר בפתיחת החוף הזה זה לראות איך אנחנו מצליחים מצד אחד לשמר את עושר המינים הגבוה שיש כאן ואת הייחודיות של המקום הזה, יחד עם זאת גם לאפשר לציבור ליהנות מאוצרות הטבע במפרץ אילת.